רומניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. כתב רדיו רומניה בירושלים, דרגוס שוקרלן, דיבר לאחרונה עם גברת תמר סמאס, שגרירת ישראל בבוקרסט. מזמינים אתכם להאזין לחלק השני של הראיון. ישראל היא מובילה הבינלאומית בחידוש הטכנולוגי והמחקר. מהם מה התחומים שבהם ניתן להביא חידושים לרומניה לפי דעתך? Well, strangely enough, באופן מפתיע, אחד התחומים המעניינים ביותר הוא תחום המים. לא שלרומניה אין מספיק מים לעומת ישראל, שתמיד סבלה מחוסר מספיק מים, אך ניהול אינטליגנטי של המים הוא בעיה בהרבה מדינות. אז בצד אחד יש שיתוף פעולה בתחום ההשקיה בטפטוף, כדי להבטיח קבלת מים ראויה לצמחים, אך גם בניהול מערכות המים, כדי למנוע ב... בזבוז, משאבים ושימוש אופטימלי. הייתה לי לא מזמן פגישה עם שלושת החברות הגדולות בישראל בניהול המים, שבאו לרומניה ופגשו מעל ל-120 חקלאים רומנים, כדי להראות להם מה האלטרנטיבות. זהו אספקט שעובדים עליו כרגע בתחום החקלאות. כמובן, יש גם שיתוף פעולה מצוין ברמה צבאית, בהייטק, אבטחת הסייבר. יש הרבה תחומים לשיתוף פעולה עם רומניה. ווייז, היישומון הפופולרי לניווט בדרכים נוצר בישראל, הזכר כתב רדיו רומניה. לא רק ווייז, ישנם המצאות רבות the... אחרות שכולם Waze משתמשים בהן. ציינתי את שיטת ההשקעה בטפטוף, שימוש באנרגיות נקיות, שימוש באנרגיית השמש, חידוש ישראלי גם כן. חלק גדול מ-ICQ, שירות שליחת מסרים בו זמנית, נוצר בישראל, וגם כן מתקנים רפואיים ורוצים לחלק את הידע והניסיון גם ברומניה, בשמחה רבה. מה את יכולה לאמור על שיתוף הפעולה בתחום התיירות והצבא? הייתה השאלה הבאה עבור השגרירה. בואו נתחיל עם תחום הצבא. קודם כל, ישנו שיתוף פעולה טוב מאוד עם חיל האוויר. יש מסוקים וסוגים אחרים של מטוסים שרוצים למכור כאן ברומניה. ישנם מטוסים מרומניה שאנו משקמים, כך שיוצרים מקומות עבודה לרומנים בתעשיות שמתפתחות כאן ברומניה. זה הצד הצבאי. יודעים שרומניה מעניקה 2% מהתוצר המקומי הגולמי עבור ההגנה וישראל חושבים שהיריון טוב לשתף פעולה בתחום הזה מכיוון שהכסף יושקע ברומניה במקומות עבודה. <tourism is blooming> לגבי התיירות היא בפריחה. כמו שאמרתי בעבר, of... הרבה mm -hmm. ישראלים עם שורשים מרומנים באים בנהר הרבה לרומניה. זה מרכיב של התיירות הישראלית. רומניה מאוד קרובה לארץ, טיסה של שעתיים וחצי, ומאוד זולה בשביל הישראלים. הרבה רוצים לבוא לכאן. אם תטיילו בחובות בבוקרסט, תראו אותם, תשמעו אותם, מדברים בכל מקום. לפעמים שואלים אותי אם נשארו יהודים בישראל. אני חושבת שזה הלאום השני לאחר הגרמנים, לפי מספר המבקרים ברומניה. מאידך גיסא, ישנו מספר רב של רומנים שמבקרים בישראל. בהתחלה היו צליינים, אך עכשיו משרד התיירות בישראל השקיע הרבה בקידום ישראל, לא רק כמקום עליות לרגל, כארץ הקודם. אלא גם כארץ בה התיירים יכולים ליהנות מהשמש ומהחיים הלילים של תל אביב ליד מקומות הקדושים בירושלים. זה מעניק לתיירים הרומנים את האפשרות לגלות את ישראל, ואני חושבת שהם מופתעים לגלות כמה אנשים מדברים רומנית בישראל. בשבילך, מה המקום היפה ביותר בבוקרסט, ובאותו זמן, מה המקום היפה ביותר בירושלים? שאל דרגוס שוקרלן את תמר סמה, שגרת מדינת ישראל ברומניה. אני אני עדיין מגלה את בוקרסט. אגיד לכם סוד, כל יום שישי כאשר יוצאת מהעבודה, אני מחפשת בית קפה או מסעדה עם גינה ושם שותה את הקפה שלי. ישנם כל כך הרבה מקומות יפים כאן. אני חושבת שהמקום היפה ביותר הוא האטנאום. אוהבת מאוד את המקום הזה וסביבתו. המרכז הישן מוצא חן בעיניי. אוהבת לטייל בצ'ישמיג'יו, אז לא יכולה להגיד מהו המקום המועדף עליי. מה שמדהים בבוקרסט הוא שישנם הרבה... אזורים ירוקים. זה דבר נהדר. לא אוהבת קניונים, לא אוהבת לשבת בפנים. הפסטיבל הבין-תרבותי של סיגישוארה נפתח ביום רביעי 22 באוגוסט עם אירוע שאורגן בכיכר המרכזית של המבצר מימי הביניים. באירוע השתתפה בפעם הראשונה גברת תמר סמה שגרירת ישראל ברומניה. עבור רדיו הרומניה הבינלאומי יואנה ניצסקו. אנחנו השנה נמצאים בפסטיבל האתני של הקהילות השונות בסיגישוארה עם uh, uh, ציורים. של ציירת ישראלית מתחילה, היא כבר הצליחה, היא כבר הציגה כמה פעמים ברומניה טל בר, ואנחנו מאוד שמחים להציג כאן את היצירות שלה. מאוד חשוב הפסטיבל הזה שמאפשר לכל הקהילות השונות ברומניה, היהודים והסרבים וההונגרים והגרמנים כולם ביחד להראות את העושר של התרבות שלהם בתוך הקהילה הרומנית בכלל.